אנחנו נמצאים היום עם יוצר תוכן ברשת שיצא לי להכיר, אני חושבת, אחרי שומר חומות. הגיוני מאוד, כן. ומאז אני עוקבת באדיקות, ואפשר לומר גם מעריצה. עדיאל כהן. אהלן. אתה, קודם כל תודה שבאת. תודה שמערכת אותי פה. אז רציתי לארח אותך, כי בעצם אני רואה שהקהל שלי באמת מתעניין בנושא הזה של הסברה, כמו כולם אני חושבת היום, וחשבתי שיהיה באמת טוב להביא מישהו שאתה לא רק עוד יצרן ברשת, כמו שיש היום, זאת אומרת, כולנו הפכנו להיות יצרני תוכן של הסברה היום, אבל אתה עוסק נטו בנושא הזה כבר כמה שנים. אז קודם כל בוא נתחיל תספר לנו איך הגעת לזה, כי אתה צעיר מאוד, יחסית, נכון? להתעסק בזה. אפשר להגיד. אני כבר מרגיש זקן, הגיל מתחיל, מגיל 25 הכל מדרדר. מה אני אגיד? האמת שזה קרה לגמרי לגמרי בטעות, לא תכננתי להיות יוצר תוכן, לא תכננתי להתעסק בהסברה, תמיד זה היה משהו שעניין אותי, הייתי צופה בסרטונים ו... מקשיב לחדשות וכל מיני דברים כאלה, אבל אף פעם לא באמת תכננתי לעשות את זה באופן אקטיבי. מה שקרה זה שבתקופה של הקורונה עבדתי במלון, מלון שכמובן היה ריק, הייתי קבט שם, ופשוט העברתי משמורות לילה בשמירה על המלון, היה משעמם מאוד, אפשר לתאר, פשוט הלכתי מסביב ללובי, ואז היה את כל הבלגן הזה סביב הטיק טוק, ואפליקציה חדשה, וילדים רוקדים, ומה עושים, וזה. אז אמרתי, טוב, יאללה, בוא נוריד את הטיק טוק, אז נראה מה הסיפור. שוב, בהתחלה סתם, כדי לראות סרטונים, מצחיקים, להעביר את הזמן, לא תכננתי ליצור תוכן באופן אקטיבי. ומי שמשתמש בטיק טוק יודעים האלגוריתם של הטיקטוק עובד בצורה כזאת, שהוא מתאים לך את הסרטונים לפי מה שהוא חושב שאתה תאהב. נכון. ואני כמובן אהבתי כל מיני דברים שקשורים לישראל וזה, ולאט לאט, בתקופה ההיא, הטיקטוק לא ממש הבדיל בין אוהבי ישראל לשונאי ישראל. אז התחלתי לראות יותר ויותר סרטונים, לא רק אנטי-ישראלים, אלא ממש אנטישמים, מכל מיני כיוונים, בין אם זה מהשמאל הקיצוני בארצות הברית, מהימין הקיצוני, נאו-נאצים, כאילו ממש סרטונים הזויים, שאני לא יודע איך הטיק טוק נותן להם פלטפורמה, ולא היה אף אחד שיצר תוכן נגד. נכון. אז בתקופה הזאת פחות היו מסבירנים ויוצרי תוכן ואקטיביסטים פרו-ישראלים בטיק טוק, ובשלב מסוים, בסרטון אחד שראיתי, אמרתי, טוב, בוא ננסה להגיב, לעשות סרטון תגובה. לא תכננתי שהוא יתפוצץ, אבל הוא יתפוצץ. זה היה ממש סרטון די מטופש, שעשיתי על, זה היה סרטון תגובה, לבחור קנדי ממוצא פלסטיני, שאמר, הנה שלוש חברות שאתם צריכים להחרים, כי הן תומכות בפשעי מלחמה ישראלים. החברות האלה היו HP, כן. בן ג'ריז. כן, כאילו... מסכנים ה-HP, כל מקום הם יורדים על HP. עזוי, זה כאילו זה מדפסות, מה? כן. עכשיו פשעי מלחמה וזה. זה בגלל שיש להם פה מחקר ופיתוח, אבל יש לכל חברות ההייטק מחקר ופיתוח בישראל. לא, זה הכי מגוחך, באמת, זה סרטונים מגוחכים בטירוף. ומרוב שזה היה מגוחך, אמרתי, טוב, יאללה, בוא נגיב לזה, וסוג של קצת צחקתי עליו, אבל גם נתתי כזה עובדות, הוא נתן לדוגמה את סודה סטרים, כן. שצריך להחרים, כי זו חברה ישראלית, וזה, נתתי לו את הדוגמה של המפעל של סודה סטרים, נכון. שהיה בשטחים, בברקן, ונסגר בגלל BDS. נכון. פלסטינים איבדו את העבודות שלהם. בדיוק. מקום שפלסטינים וישראלים עבדו ביחד בשלום. והמפעל בעצם נאלץ לעבור לנגב, שגם היום בעצם בדואים ויהודים עובדים בשלום במפעל הזה. כן. ובאמת הסרטון הזה התפוצץ, פתאום התחילו לעלות לי עוקבים. היו אנשים שבשלב הזה, בסרטון הזה, כבר אמרו לך, וואו, לא חשבתי על זה מהזווית הזו, או שזה עדיין המשיך להיות אנטי-ישראלי? אני לא זוכר. אוקיי. וואי, אני ממש ממש לא זוכר. זה היה כאילו, בקורונה, 2020. כן. אבל אני כן זוכר שפנו אליי פתאום כל מיני יהודים מחול, יהודים מארצות הברית, שאמרו, ממש אהבנו את הסרטון, פתחנו איזה קבוצה בוואטסאפ של טיקטוקרים יהודים וישראלים,
בוא תצטרף. וואלה. ואמרתי, טוב, יאללה, הצטרפתי. וממש עם הזמן נהיינו קהילה. ממש קהילה של יוצרי תוכן שעוזרים אחד לשני. אנחנו שולחים אחד לשני את הסרטונים, נותנים אחד לשני לייקים, עוזרים לסרטונים לפרוץ. וזה היה מדהים, וממש נהניתי מזה. וממשהו שהתחיל כניסיון להעביר את השעמום שלי בקורונה, זה ממש הפך להיות מבחינתי המטרה שלי בחיים. להילחם באנטישמיות, לספר את הסיפור של עם ישראל. בשלב מסוים גם עברתי מתוכן שהוא יותר נגד אנטישמיות, לתוכן שהוא פשוט פרו אנחנו. לספר את הסיפור שלנו, לספר את הסיפור של המשפחה שלי. אני תימני, אז אני גם אוהב לדבר הרבה על יהודי תימן. ממש, כי העולם לא יודע מי אנחנו. כן. ואנחנו לא יכולים לצפות שעכשיו יעמדו לצידנו ויגנו אנטישמיות, אם הם לא יודעים מי אנחנו. וכמובן, על אחת כמה וכמה שיש כל כך הרבה מיסאינפורמציה ושקרים עלינו ברשתות, שאנשים פשוט לא יודעים מי אנחנו. אתה יכול לעשות לנו name dropping כזה של אנשים שהיו איתך ככה בתחילת הדרך, שאולי היום כבר יותר התפוצצו ברשת, ואנחנו מכירים אותם גם? לגמרי. יש את אלירן בן יאיר, שגם את מכירה אותו. נכון. זה התחיל אז, כאילו הקשר שלי איתו התחיל אז, ב-2020, ובאמת ככה התחברנו, והיום אנחנו חברים ממש טובים. הוא הרבה בצבא, אז אני כבר בקושי רואה אותו, אבל כל פעם שאנחנו נפגשים, זה באמת, הוא כמו אח בשבילי. יש לי גם כל מיני חבר'ה שכזה... רגע, הוא גם תימני, נכון? אם אני לא טועה. לא, לא תימני. הוא לא? הוא לדעתי חצי עיראקי, חצי מרוקאי, משהו כזה. לא סגור על זה. אז כן, יש גם כל מיני חבר'ה שהכרתי דרך הטיקטוק, גרים בארצות הברית. הלכתי להיפגש איתם שם, ממש נהיינו חברים טובים, והיום הם עשו עלייה. וואלה. כולם, כמעט כולם. וואו, מדהים. זה מטורף. מדהים. וזה הכל, כל החברויות האלה נוצרו ממש נטו בזכות הטיקטוק. כן, מדהים. כמה שיש הרבה דברים רעים להגיד על האפליקציה הזאת, אבל אפשר גם לנצל אותה ממש לטובה. כן. עכשיו, אתה סטודנט לדיפלומטיה, נכון, אם אני אותו? למדע המדינה והיסטוריה של המזרח התיכון. וזה משהו שבלי קשר תכננת ללמוד, או שזה בעקבות כל מה שקרה בטיקטוק? אז אחי לא. אני עוד ב-2020, גם כשכבר התחלתי ליצור תוכן, אני אמרתי, תכננתי להתחיל ללמוד ב-2021, ואמרתי, אני רוצה ללכת לכיוון של, לא כזה מעניין, גיאוגרפיה, ואחר כך רציתי לעשות תואר שני בכזה תכנון עירוני. בשלב מסוים פשוט אמרתי לעצמי, בונה, זה נשמע לי משעמם רצח. זה גם לי נשמע משעמם רצח. וכבר הייתי... והאחיין שלי עובד בתכנון עירוני, וזה נראה לי פשוט עבודה באמת נורא משעממת. אז זהו, אני אגיד לך מה, אני אוהב כזה לקרוא כתבות וזה, שלראות מה מתחדש בעיר וזה, אני גר ברמת גן, אז אני בן אדם מאוד עירוני בטבע שלי. אבל הייתי כל כך בלופ הזה, בשבון כבר של מלחמה באנטישמיות וכל הדבר הזה, ואמרתי פתאום, אני לא רואה את עצמי בתחום הזה של תכנון עירוני. יאללה, שינוי. באותו יום נרשמתי למדע המדינה והיסטוריה של המזרח התיכון. באוניברסיטת תל אביב. נכון. אמרתי, זה התחום שאני רוצה להיכנס אליו, בפול פאוור, 100%, וממש להקדיש את החיים שלי. מתאים לך מאוד. ואז מגיע שומר חומות, ואתה גם פעיל בטיק טוק למען ישראל והעם היהודי כולו, וגם סטודנט באוניברסיטת תל אביב, ואתה מגיע בקמפוס ואתה רואה דגלי אשף. וואו, זה נהדר. כל שנה, כמה פעמים אנחנו מתמודדים עם זה. עכשיו, הקטע הוא, האוניברסיטה אסרה על... הפגנות פרו-פלסטיניות בקמפוס, אז מה שהם עשו, זה פשוט לקחו את ההפגנה, והוציאו אותה ממש מחוץ לקמפוס, כן, בשער. כן. אז כל מי שעובר בכניסה לאוניברסיטה, רואה חברים שיכולים, חברים, חבר'ה שיכולים להיות איתו בכיתה רגע אחד, ורגע שני קוראים ל... לא יודע, כבוד לשהידים ודברים מזויים אחרים. איך זה בעצם מסתדר? כי עכשיו אנחנו רואים בעולם, אוקיי, אנחנו שקצת חיים את העולם הזה בשנים האחרונות, שרק נגיד, גם אני נכנסתי יותר, כאילו, עשיתי חזרה לעולם ההסברה, מה שנקרא בתקופת שומר חומות, קצת לפני, אבל בשומר חומות, ושם נפגשנו, ו...
יש איזה קטע כזה שפתאום הישראלים מאוד מופתעים, נגיד מהשימוע שראינו בקונגרס עם נשיאת הרווארד וזה, זאת אומרת, הישראלים נורא נורא בהלם, כן. שהאמריקאים לא כאלה בהלם, כי הם כבר חיים את המציאות הזאת הרבה שנים. ומשהו שבאמת היה ברשת בעיקר, זה שתמיד דיברנו על האנטישמיות בקמפוסים כבר הרבה שנים. אתה מרגיש שהדבר הזה קיים גם בארץ? אני מרגיש שבארץ פחות נותנים לזה מקום, לתופעה הזאת. גם כשההפגנות האלה קורות, תמיד תהיה הפגנת נגד גדולה מאוד, עם הרבה דגלי ישראל, ובוא נגיד פחות ייתנו לזה לעבור חלק. אבל מצד שני, אני גם מרגיש שבאיזשהו מקום הרבה סטודנטים, כאילו התרגלו למצב הזה של, יש ממש סטודנטים באוניברסיטה, שאני לא מדבר עכשיו על הענפה של דגלי פלסטין וזה, שכאילו, בסדר, יאללה, תניפו דגל. ממש קריאות בעד טרור, בעד מחבלים, בעד שחרור מחבלים. אני זוכר ש... כשהיה את הסיפור של הבריחה מכלא גלבוע, ממש היו קריאות של תמיכה במחבלים באוניברסיטה, מסטודנטים שלומדים באוניברסיטה. וכאילו, כולם כזה מגנים את זה, אבל כזה, טוב, יאללה, גם מחליקים את זה. לא יודע איך להסביר. כי אנחנו אולי פה, בניגוד לשם, אנחנו באמת מפחדים, כי במזרח התיכון כל דבר קטן יכול להתחיל מלחמת עולם. אז אולי אנחנו, אצלנו, בעצם יש את האיום האמיתי לחיי אדם. אנחנו גם באמת, כאילו, אנחנו חווינו את זה, אנחנו חווים את זה כל שנה. על בשרנו, אז זה באמת כבר עניין של ממש פחד חיים, כאילו פחד מוות. מישהי שאלה אותי באחד לייב שעשיתי ממש לפני איזה שבוע, האם אני חושבת שהיום יותר מסוכן להיות יהודי בחול או בארץ? כי עכשיו כאילו יש דיבור כזה, גם שמעתי כמה אמריקאים אומרים לי שכשהם מדברים עכשיו עם ישראלים, ישראלים כאילו סוג של מתנצלים, כאילו אנחנו מצטערים על מה שאתם חווים, זאת אומרת, הישראלים מנחים את ה... נכון? מנחים? מנחמים את היהודים, כאילו בחול. כאילו, אוי, אנחנו מבינים שאתם נורא מפחדים, אנחנו פה איתכם, זאת אומרת... זה, כן. זה הזיה, ואני כאילו התייחסתי לזה בלייב ששאלו אותי, ואמרתי, בואו נירגע שנייה, נכון, זה לא נעים להיות יהודי בחול, נכון, יש אנטישמיות בכל מקום, נכון, אולי מחר בבוקר חצי מהקמפוס שלך לא יהיה חבר שלך, אבל אנחנו קמים בבוקר ולא יודעים אם נחיה עד סוף היום, ברמה כזאת. את חושבת לך, את מרגישה יותר בטוחה בחול? בחול. מאשר בארץ? כן, חד משמעית, כן, כי בחול אתה עדיין יכול כביכול להוריד, אתה יכול להיות בלי מגן דוד וללכת ברחוב ולא יקרה לך כלום, אוקיי? אתה יכול כאילו להסתדר, אם אתה לא הולך ברחוב בהפגנה ועם דגל על הגב, אתה לא באמת מתורגת. אבל... ברמה הפיזית. אני מבין, אבל מצד שני, לא הייתי רוצה להיות במקום שאני צריך להוריד את המגן דוד שלי ולהסתיר את הזהות. חד משמעית. אני מכיר מלא חבר'ה יהודים בניו יורק, בלוס אנג'לס, בכל הקמפוסים שנחשבים פרוגרסיביים, שממש מפחדים. אני מבינה את זה, אני מבינה את זה לחלוטין, אבל אני כבר כמה שנים, יש אזורים שלמים במדינה שלי שלא נוסעת אליהם, כי אני מפחדת לנסוע אליהם. וזה לא בגלל שאני נראית יהודיה, אנחנו ראינו בשבעה באוקטובר, שגם הם רצחו גם מוסלמים ותאילנדים, והסטודנט מטנזניה. כן. זאת אומרת... שהכרתי, דרך אגב, אחד מהגדוד שלנו היה המדריך שלו, בקורס הזה של החקלאות, זה היה... הוא סיפר לי את הסיפור, אמרתי... וואו, ממש הרגע הגיע לארץ, כן, הסטודנט הזה. כן, וואו. אז פה כאילו המציאות שלנו היא באמת מפחידה. כן. היא באמת מפחידה. אז אני מבינה אותם, אבל כאילו בסוף אמרתי לה, תשמי, עדיין הסיכוי שאני אמות בפיגוע טרור, עדיין יותר גבוה ממך. ובכל זאת, אני חושב, את יודעת, אני כאילו סתם, בכזה חורף 2021, בתקופה של הקורונה, טסתי לאחותי, גרה בניו יורק, ביליתי אצלה כמעט את כל החורף, שלושה חודשים, משהו כזה, ובשלב מסוים אמרתי לעצמי, בונה, אני רוצה להיות בארץ, אני רוצה לחזור הביתה. לא משנה כמה, גם אם אני אסתיר את הזהות שלי, גם אם אני אעשה הכל כדי להסתיר את זה שאני ישראלי, שאני יהודי,
מה שאני לא אעשה דרך אגב. אני אף פעם לא ארגיש בטוח, אני אף פעם לא ארגיש בנוח. אני חושב שלנו פה יש מין פריבילגיה שליהודים בגולה אין, וליהודים בגולה יש פריבילגיה שלנו אין. נכון. והפריבילגיה שלנו זה שאנחנו חיים במדינה יהודית. בסופו של דבר, החברה פה היא יהודית. את יוצאת לרחוב ויש לך, זה ממש, זה, זה, זה העם שלך, זה המשפחה שלך, את רואה אנשים שמפגינים איתך סולידריות. והתחושת ניכור הזאת שיש ליהודים בגולה, זה משהו שאני לא חושב שהייתי יכול להתמודד איתו אי פעם. כן, כן. הנה עובדה שגם עכשיו, זאת אומרת, גם אני בחרתי לעלות לארץ בזמן מלחמה, במלחמת לבנון השנייה. וואו. כן, זה תמיד, ותמיד כאילו מדברים על זה, על כמה זה מפתיע שדווקא במלחמה, או שנגיד, שאני יצאתי למסע ההסברה שלי והייתי בקנדה, אז חברות ילדות שלי אמרו לי, מה, עכשיו בזמן כזה, את לא חושבת אולי קצת לחזור לקנדה? אמרתי, ההפך, המלחמה עוד יותר גורמת לי כאילו להיות בטוחה שאני נשארת בארץ. זה מין משהו כזה שאנחנו, שאי אפשר ממש להסביר. לגמרי. מה אנחנו עושים לא נכון? וואו, איפה מתחילים? כן. תראי, אני חושב, וזו דעה אולי קצת לא פופולרית, אולי כן פופולרית בימינו, אני כבר לא יודע, אני כבר לא שואל אנשים. זה קרב אבוד מראש. לא משנה מה נעשה, אני, זו דעתי, כן? לא, כאילו, אנחנו נפסיד תמיד בקרב על ההסברה. גם כשרצחו לנו 1,200-1,300 פלוס אנשים חפים מפשע, ילדים, תינוקות נלקחו מהמיטות שלהם, אנשים עדיין נמצאו איך להפוך את זה עלינו, איך להכחיש את זה, איך להגיד, זה לא חמאס עשה את זה, זה הליקופטר של צהל שירה בהם, דברים כאלה הזויים. ולא משנה מה נעשה, תמיד יהיו את האנשים האלה. זאת אומרת, אתה אומר שאם הגענו למצב, שאם במקרה כל כך נורא, עדיין ראינו בשמינים באוקטובר, אנשים יוצאים לרחוב, כי בשלב הזה עוד לא נכנסנו בכלל לעזה, הם ממש חגגו את הרצח. כן. זאת אומרת, אם ראית את זה, אתה אומר זהו. אתה מבין בשלב הזה שלא משנה מה נעשה, תמיד נפסיד. זה תופעה שהיא מעל הטבע. אני לא יודע איך להסביר את זה. הדבר הכי הגיוני שאני יכול אולי למצוא, זה שיש יותר מהם ופחות מאיתנו, ישראל נתפסת כמדינה חזקה יותר, מן הסתם, כמובן שאנחנו יותר חזקים מחמאס, ואיכשהו הפלסטינים נתפסים כמין עם מדוכה וחלש, ואין לנו נשקים, ואנחנו נלחמים נגד טנקים עם אבנים, למרות שזה לא נכון, אבל ראינו רק אתמול את המנהרה המטורפת שחשפו. כן, של סינואר, אלוהים ישמור. ילדים עם אבנים. כן, ואנשים בחו"ל לא רואים את זה. זה לא מגיע אליהם. אני חושב גם באיזשהו מקום, בגלל שהחברה שם, בעזה, זו חברה שנשלטת על ידי ארגון טרור, לא דמוקרטית, אין שם חופש מידע, אז המידע הזה לא יוצא. כן. פה, כל פיפס קטן שחייל עושה, יש לך חבר'ה של בצלם ושל כל מיני ארגונים אחרים שבאים ומצלמים אותו, וזה מותר וזה חוקי. נכון, וגם תחקירים שלנו בתוך הצבא, זאת אומרת, היה עכשיו השבוע גם הרבה דיבור על זה שהיו, הבנתי, שהיו חברי כנסת שאמרו שלא היינו צריכים לספר שהחיילים שלנו הרגו בשוגג את החטופים. עכשיו, אני חושבת שרוב המדינה מסכימה שלא, שזה מה שמבדיל אותנו מהם. אנחנו לא, גם שהדברים הם קשים, אנחנו לא משקרים, אנחנו לא מסתירים. וזה מה שהופך אותנו למי שאנחנו. וזה מה שהופך אותנו באמת לצד הצודק, שוב ושוב ושוב. אבל זה גם שם אותנו במקומות הסברתיים מאוד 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 קשים. מאוד. לא ראיתי אנשים ברשתות כל כך יוצאים בהצהרות בעד החטופים, כמו שראיתי. כן, פתאום אכפת להם. רק בגלל שצהל הרג אותם. זה תופעה. זה תופעה שהיא כלל עולמית. זה באמת להילחם נגד הזרם. מה דעתך על חרבו דרבו? אוה. אוה. כי אני נגיד נגד השיר הזה. באמת? ממקום הסברתי.
ואני מתווכחת עם הרבה אנשים על זה, הרבה, אז מעניין אותי לדעת מה דעתך. הדבר הראשון שהיה לי להגיד לכל מיני חבר'ה שכזה שמעו, חבר'ה בחול ששמעו את השיר ואמרו, אוי, הם קוראים לרצח עם, וזה, זה היה, חבר'ה, תשמעו שירים של פלסטינים. איך זה נקרא? אודרוב אודרוב תל אביב, תקוף תעשה ביגועים, די. כן. כאילו, חרבו דרבו, עם כל הכבוד, לקרוא לחמאס כחבות ואחברים, זה כן. לא כזה נורא. כן. אני לא ראיתי בזה משהו יותר מדי, לא ראיתי בזה איזה נזק מטורף להסברה. בוא נגיד, אנחנו מתמודדים עם דברים שיותר מזיקים להסברה מהשיר הזה, ובסופו של דבר ישכחו מהשיר הזה בעיניי. אני מאוד אהבתי אותו, אני כאילו... אני כישראלית אהבתי אותו, אבל אני גם, לי הרבה פעמים, כאילו בגלל שאני יושבת מן על תקן כזה, שיש לי גם, אני מבינה מאוד את התרבות הקנדית, או צפון אמריקאית נקרא לזה, וגם את התרבות הישראלית, בתור ישראלית אני רואה את זה, אני אומרת, יא, מעולה, רע לחיילים וזה. מצד שני, כשאתה נכנס כאילו במשקפיים של בן אדם ש... אין לו מושג, אין לו מושג, הוא לא בקי, זה לא האנשים שאנחנו נלחמים איתם, האנשים שלא כאלה בקיים, ורק כל היום רואים במדיה כאילו, genocide in Israel, Gaza, children dead, children, children, you stop killing the babies, ceasefire, ceasefire, והוא באמת לא יודע הרבה, ואז פתאום הוא רואה את השיר הזה, הוא במשקפיים שלו, שהוא לא מבין את השפה, הסרטוני תעמולה והשירים של החמאס נראים די דומה לחרבו דרבו ולקליפ. כן, לאנשים בחול שבאמת לא מבינים את הניואנס, אני מבין, כן, אני מבין כן. איך זה יכול להתאפס. בכל מקרה, להשמיע להם קצת שירים שיש בחברה הפלסטינית, גם דרך אגב לא שירים של כזה חמאס, כל האוד רוב רוב תל אביב, יש גם ממש ז'אנר של ראפ כן. פלסטיני כן. בערבית, שהם כל הזמן מדברים על הכיבוש ועל איך שאנחנו נקום עליכם ונהרוג אתכם ונדקור אתכם, כן. זה קיים. ברור. יש לי שאלה אחרת בשבילך. כמו שאתה יודע, אחד הנרטיבים שאנחנו נלחמים בהם ברשת, זה שציונות זה אידיאולוגיה לבנה של כיבוש אירופאי. נדע. כן. אז אתה בעצם יש לך שתי מלחמות. כי יש לך גם את המלחמה של להסביר למה זה לא נכון, וגם את המלחמה האישית, שכמה שזה מוחק את כל ההיסטוריה המשפחתית שלך. לחלוטין. ודרך אגב, לא רק את ההיסטוריה שלי בתור תימני, בתור מזרחי, זה מוחק את ההיסטוריה של כל יהודי באשר הוא, גם אשכנזים. השואה קרתה כי יהודים לא נחשבו כלבנים באירופה, אז להגיד עלינו עכשיו שאנחנו white supremacists וכל מיני... האשמות הזויות כאלה, זה מנותק מהמציאות. אתה בן אדם שרואים עליך בטיק טוק, אני עוד מילא, אוקיי? אני עוד מילא. אבל אתה רואים עליך שאתה לא white European supremacist. עדיין כותבים לך את זה? תמיד. Go back to Poland. כאילו, הכי מנותק שיש אנשים כאילו לא מבינים כלום. ואז אני אומר להם, חבר'ה, סבתא שלי נולדו בתימן, משני הצדדים. אז לא שואלים אותך עכשיו אם אתה תומך בחוטים. ואז הם אומרים לי, אתה בוגד בעם שלך, אתה חבל שהיהודים הלבנים, הציונים הלבנים, השכיחו ממך את הזהות האמיתית שלך כערבי. אני כזה... וואו. אני... חבר'ה, זה נרטיב שמנסים להלביש עלינו, וגם הנרטיב הזה דרך אגב של... לנסות להפריד בכוח בין יהודים לבנים ליהודים חומים ליהודים שחורים ולהגיד לא היהודים הלבנים הם נגדכם נכון אתם צריכים לקום ולהתהפך עליהם ואני כזה חבר'ה לא יקרה כן הלאה אנחנו רואים את זה הרבה גם בשבועות האחרונים, שפתאום אני רואה את זה, אני לא ראיתי את זה בסבבים קודמים, עכשיו אני פתאום רואה שהם כותבים לי הרבה על מה אנחנו עשינו לעולים מאתיופיה. כן. כאילו מאיפה הדבר הזה פתאום צץ? זה האשמות שמבוססות תמיד על איזה פיסת עיתונות שהופרכה אי אז באיזה 2005, כן. והם תמיד... יביאו את אותו מאמר ויגידו, הנה, תראו, ישראל נתנה ל... ישראל יקרה אימהות אתיופיות. ראית שהתייחסתי לזה? ראית את הסרטון הזה? אני לא ראיתי. לא? אז אני ממש התייחסתי, כי אני אמרתי בסרטון,
אני מאוד מאוד חשוב לי תמיד, ולהיות באמת אמיתית, כי כשאנחנו באים וגם יודעים להגיד, בזה נגיד סתם, לא שיצא לי יותר מדי לעשות את זה, אבל נגיד אם יש איזה משהו שישראל עשתה ואני לא תומכת וזה, כאילו זה חשוב שגם נגיד את זה, כדי שאנחנו לא נראה כמוהם, שאנחנו הולכים כמו הכבשים כאילו. אז אני התחלתי לראות את הדברים האלה, ואמרתי, אני אבדוק. כאילו, אני לא מכירה סיפור כזה. רגע, נבדוק, אני אקרא, אני אסתכל. ובאמת, כמו שאתה אומר, היה איזשהו תחקיר פעם אי שם בשנת לא זוכרת מה, שאמרו ש... שזה לא, שבכלל לא נתנו להם, כאילו היה שמועות שלה, אף פעם לא הוכיחו שזה באמת היה, אבל שהם ניסו בצורה מאוד אגרסיבית לשכנע שיקבלו איזשהו חיסון, ושהחיסון הזה בעצם הוא תקף לשלושה חודשים. זה היה פשוט contraceptives. כן, birth control, כאילו אמצעי מניעה, בדיוק, ולא הכריחו, פשוט כאילו כן ניסו לשכנע. עכשיו, אנחנו גם מבינים את באמת הקליטה הקשה שהייתה לעדה האתיופית, כי באמת פערי תרבות מאוד גדולים, והכל היה חדש, והם הגיעו עם הרבה ילדים, ואני מניחה, אתה יודע, אנחנו מכירים את המדינה שאנחנו אומרים, בטח הרציונל מאחורי זה היה, שכדי להקל על העלייה, שלפחות בחודשים הקרובים הם לא ייכנסו להיריון. אחר כך מישהו אי פעם אמר למישהו לא, ההפך, אנחנו מודדים פה לידות, כל ממשלה נותנת עוד כסף, עוד כסף על כל ילד נוסף, זאת אומרת, ברור לנו כישראלים שזה מופרך, אבל העליתי סרטון שאמרתי, אוקיי, אני חקרתי את הנושא, כי עניין אותי, ואז בעצם ראו בדבר הזה שהיה איזה מישהו, שפי לחץ ולא משנה, אמרתי, אם בסוף אני אגלה שדבר כזה נעשה בצורה, אז ברור שאני אהיה נגד הדבר הזה, אבל גם שחקרתי את הדבר, אני ראיתי ש... חשוב גם להגיד, זה היה לתקופה מוגבלת של הקליטה. בדיוק. צריך גם לזכור, אמצעי מניעה זה משהו שהוא די חדש. אם היו אמצעי מניעה, בתקופה של העליות מתימן וממרוקו, ושורדי השואה, שגם הגיעו למחנות נכון. עולים, גם להם כנראה היו נותנים את האמצעי המניעה האלה לתקופה של, נכון. של הקליטה. כן. זה חלק מהניואנסים הקטנים האלה שלא מבינים, לא בדיוק. מבינים כמה קשה היה כי פה. כי הם לא מבינים בכלל את הסדר גודל של המדינה. לך תסביר למישהו שהוא לא יודע where's the river and where's the sea, לך תסביר לו שמדינת ישראל קלטה מיליון מרוסיה, לא יודעת, שנה זה היה? כאילו, כמה שנים? זה היה, לא יודעת, 20% מהאוכלוסייה, קלטנו בבת אחת. הם לא, הם כאילו מבחינתם, הם שומעים עלינו כל כך הרבה, אני בטוחה שהם חושבים שאנחנו איזה מדינה, סדר גודל של איראן. כן, נראה לי גם הם חושבים שיש איזה עשרות מיליונים מאיתנו בעולם. כן, כן. מדינה פיצית, עם פיצי, ועל אחת כמה וכמה בתקופה של שנות ה-40 ושנות ה-50 שעוד בנינו את המדינה באמת כמעט מכלום. כן. וכן, קרו דברים קשים, שחלק מהם גם אני מגנה וראוי לגנות. כן. אבל מפה ועד להשתמש בזה כדי לנסות להפריד בינינו ולהגיד לא, יש את היהודים הלבנים שרואים בכם כעבדים ויש אתכם, את היהודים השחורים שזה... את רוב הגזענות שחוויתי, חוויתי מאנטי-ציונים. כן. ולא מיהודים לבנים או מה שזה לא יהיה. כן. בנושא החטופים, מעניין אותי לשאול אותך, אם היית עכשיו אתה יושב בממשלה, אתה חושב שהיית עושה משהו אחרת? וואו, זאת שאלה שאני ממש... אי אפשר לענות על דבר כזה, כי גם אני לא יודע מה נעשה מאחורי הקלעים. הנה, כאילו... בימים האחרונים כבר יש דיבורים על ראש המוסד שטס לקטר להיפגש ודנים על עוד עסקה. מצד שני, זה התמודדות כל כך קשה. מצד אחד יש באמת את המשפחות של החטופים שכולנו שומעים את הזעקה שלהם וכולנו רוצים שכל החטופים יחזרו הביתה. מצד שני, יש את המלחמה שממשיכה להתנהל ואת ה... מטרות שלה שלא עולות בקנה אחד עם האינטרס של להחזיר את החטופים, לפחות להחזיר את החטופים בכל מחיר. זה אתגר, אני לא יודע מה לענות על זה. אז אני יכולה להגיד לך שהדעה שלי משתנה, זאת אומרת באיזשהו מגמה, מההתחלה עד עכשיו. בהתחלה,
קודם כל, לפני שידעתי שבדודה שלי חטופה, דיברתי אחרת. זאת אומרת, כן. זה ברור איך אנשים מדברים כשזה, אוקיי, יש חטופים, ובין כן. זה משפחה. אבל, ובאמת, אני בתור אחת שלמדתי לוחמה בטרור, אחד הדברים הבסיסיים שאתה לומד, זה שלא מנהלים מסע ומתן עם מחבלים, לא מדברים איתם. אבל אני מתגאה בזה שאנחנו מדינה שכל כך מקדישה את החיים, שאנחנו מוכנים לנהל מסע ומתן על דברים מסוימים לא, אבל שמדובר בחיי אדם, כן. והדעה שלי, ככל שהזמן עובר, ובטח עם משהו שהבנתי עוד יותר מהאירוע באמת הטרגי שהחיילים הרגו את החטופים, זה שעצם זה שיש חטופים בתוך עזה, גם מקשה מאוד על החיילים שלנו. כן. ואני חושבת אישית שצריך להוציא את כולם כמה שיותר מהר, כדי להקל על צהל. זאת אומרת, אני מניחה, גם אני לא עכשיו בתוך הצבא, אני לא בממשלה, אנחנו לא שותפים להחלטות, אבל אני מניחה שחלק מהסיבה שאנחנו רואים פחות הפצצות מהאוויר, ויותר כניסה ולחימה פנים מול פנים, ואנחנו באמת מסכנים את החיילים שלנו יותר, זה בגלל הנושא הזה שיש שם חטופים. אי אפשר פשוט להמשיך הכל מהאוויר בגלל החטופים. אז גם בשביל להגן על החטופים, וגם בשביל להגן על החיילים, אני לא יכולה לחשוב לרגע מה עובר על החיילים האלה, שמגלים שהם בעצם הרגו חטופים. זאת אומרת, אין יותר קשה. אפשר לדמיין, זה אפשר. נורא. זה נורא, זה באמת נורא. ובשביל להגן על כולם, אני חושבת שאנחנו צריכים להוציא את החטופים כמה שאתה אומר, ומבחינתי, הייתי אומרת אפילו בכל מחיר. אני גם לא מבינה למה אנחנו לא משחררים אמיתי, אני אומרת, אנחנו לא משחררים את כל מי שירצו, תשחררו, קחו, קחו, קחו. איך שהם עוברים את הגבול, בום, מורידה אותם, אני לא מבינה. הבעיה היא, זה כאילו, זה מה שאני גם חשבתי אולי בהתחלה, ואז פתאום שוחררו מחבלים, חלקם עם דם על הידיים באמת, למקומות שהם לא עזה, לירושלים וליהודה ושומרון, ואת שואלת את עצמך, כאילו, מה קורה פה? אני אגיד לך מה. כמובן שאני רוצה, עכשיו אני רוצה שכל החטופים יצאו מעזה, גם מהסיבה שאת אמרת, וגם מהסיבה שהם פשוט, הם לא צריכים להיות שם. כן. הם לא צריכים להיות שם. הם אזרחים, ואזרחים, חיילים, שנחטפו סתם ככה. וכן, אני כן רוצה שאני אבלע את הרוק ואני אגיד, תעשו איתם מסע ומתן, דברו איתם, מה שהם רוצים, תקשיבו להם. רק באמת שהחטופים יצאו, אני לא הייתי רוצה להיות במעמד של מקבלי ההחלטות, אבל וואי, נקטע לי חוט המחשבה. שכחתי מה עשיתי. אני אומרת, איפה התחבולה שלנו של פעם? נכון? כאילו, בתור אנשים שאנחנו מכירים די טוב את ההיסטוריה גם של העם שלנו, ובטח של המדינה שלנו. כן. איפה הסיפורים, איפה כאילו המוח הישראלי הזה, של מבצע אנטבה, של סבנה, של אפילו כל מיני מבצעים כאלה בבירות שהתחפשו לנשים, כאילו איפה אני מרגישה שכאילו אנחנו קצת ישנים? כאילו אנחנו לא חושבים מחוץ לקופסה? אני לא יודע. אני חושב שזה אולי זה חלק מהקונספציה שהייתה פה שאנחנו חזקים וחמאס לא יעשו כלום כי הם מורתעים וזה, אז לא חשבו אפילו על דרכי פעולה, למרות ששוב, מי אני? אני לא בדרגים האלה. אני מנסה רגע להיזכר מה באתי להגיד בסוף המשפט על החטופים. אבל בסדר, התחלת להגיד ששחררו אותם לא לעזה, אולי זה קשור לזה? נכון, כן. אז יש פה באמת עניין שהוא מאוד מאוד מורכב, של את מי אנחנו משחררים, לאן, ושוב, בתמורה לכמה. היית מוכן לעשות עסקה, זה עכשיו סתם רטורי. היית מוכן לעשות עסקה שכאילו הם משחררים אותם, בתמורה לזה שאנחנו לא הורגים לא את סינואר, לא את עניה, לא את דף, זאת אומרת... לא. לא. אני חושב שזה הדבר שאנחנו... האנד גיים
צריך להיות זה. לחסל לחלוטין את הראשים של החמאס, ואני בטוח, זה מה שרציתי להגיד, שעם כל כמה שההחלטות האלה קשות, ואני לא רואה את עצמי במקום של מקבלי החלטות בכלל, בגלל זה היה לי נורא קשה לענות על השאלה הזאת, אני בטוח שהם ימצאו דרך. שהמוח הישראלי, שהיכולת שלנו לנהל מסע ומתן, הם ימצאו דרך להחזיר את כל החטופים, גם כי הם כבר צריכים לחזור הביתה, וגם כי מה שאת אמרת, ווואלה לא חשבתי על זה בכלל, על הצד של צהל, כמה שזה מקשה על צהל. כן. יש את משפחת שם טוב, אני חושב גם שהם גרים פה בעיר. נכון. נפגשתי עם שלי, עם האימא, פעמיים, פעם אחת בכיכר החטופים, ופעם שנייה, אז שנפגשנו בהדלקת נרות פה בכיכר בדשאלית, בהרצליה. ובאתי אליה, גם בפעם הראשונה וגם בפעם השנייה, ופשוט אמרתי לה, שלי, תקשיבי, את לא מבינה כמה כוח, כמה כוח את נותנת לכולנו. את לביאה, את מרגשת, את פשוט, אני רואה אותך ואני מתרגש, ועומר, הבן שלך איתי, בכל יום, כל יום, באמת, אני מתפלל, בגלל שכאילו פגשתי אותם בפעם הראשונה שיצאתי הביתה מהמילואים, וזאת הפעם הראשונה שבעצם קלטתי מה קורה פה בעורף, אז כאילו אני ממש מרגיש כזה הגורלות שלנו נקשרו עם כמה שזה נשמע דרמטי, ווואו, אני רוצה לראות את עומר בבית. כשהיית במילואים, באמת היית מנותק, לא? זאת אומרת, כל החיילים האלה שכרגע נמצאים בעזה, שהם שם כבר חודשיים, הם לא יודעים מה קורה פה בעורף? אני מתאר לעצמי שעל אחת כמה וכמה אלה שנמצאים בעזה, מנותקים ממה שקורה בעורף, והם מרוכזים נטו במשימה שלהם. גם אני, כשהיינו, הייתי גם שבועיים בגבול עזה, אני בתותחנים, אז אנחנו לא נכנסים, אבל הייתי גם בגבול עזה, וגם אחר כך עלינו לגבול לבנון. אנחנו עוד היינו עם פלאפונים. אנחנו לא היינו צריכים איזה משהו סיווג או משהו כזה, והיינו חשופים למידע, ועדיין הייתה איזו תחושה של ניתוק. כי חלק לא רצו, חלק פשוט לא היה פנאי. היינו מרוכזים יותר במשימה, ואני באמת יכול להגיד, רוב הריכוז שלי הלך על מתי יש משימת אש בפעם הבאה, כמה זמן יש לי רגע לאכול. אבל אתה בתור יוצר תוכן, כן. בטח גם הבנת באותה תקופה כמה שצריך אותך ברשת. כן. הרגשת תסכול שאתה לא ברשת בתקופה הזאת? אז זהו, הצלחתי איכשהו בזמנים הפנויים שהיו לי, כן ליצור תוכן. המשבר הגיע כשחזרתי מהמילואים, ואני עכשיו פה, אני כבר שבועיים מחוץ למילואים, שוחררתי עד להודעה חדשה, ואני מוצא את עצמי פשוט בלי מוזה ליצור. אני כאילו מרגיש כזה מין רקנות, לא יודע איך לנווט בתוך כל הכאוס הזה שקורה פה בעורף. משהו במילואים פיקס אותי. גם כשהייתי יחסית מנותק, אז כשכן גללתי בפיד וראיתי כזה כל מיני דברים, אז כאילו המוח שלי היה, יאללה, בוא נענה, נפריך שקרים, ניצור תוכן, נראה לעוקבים שלי כזה את הסדר יום במילואים, כמה שכן יכולתי לצלם, כי כן, יש דברים מסווגים. כאילו היה לי מין מוזה כזאת. פתאום עכשיו, אני ממש מוצא את עצמי במין משבר יצירתי. אני גם, שתדע, אני חושבת שכולנו, כי כאילו בהתחלה גם היה כזה, כמו שאתה אומר, היה הרבה מה להגיד. כן. פתאום אנחנו מרגישים כזה שאוקיי, כבר אמרנו הכל, כאילו מה עוד יש כבר להגיד? וואו, ממש. ואני גם, אז מה שאני עושה, זה אני פשוט מסתכלת בעמודים שלהם, ואז פתאום אני רואה איזה משהו, וזה מדליק אותי, ואז זה נותן לי את האש. זהו. אני כאילו, אני הכי הרבה שאני מוצאת עצמי, זה כזה, אני מסתכל בטוויטר, מתעצבן לעצמי, אולי כותב איזה ציוץ, תגובה כזה של למה הציוץ הזה מטומטם, וכמה אנטישמים מטומטמים, וזהו. אבל אני באמת ליצור עכשיו, אין, אני לא מוצא את הכוח, לא מוצא. יש לי עוד שאלה אחת, אחרונה, קשה. אוקיי.
אתה מאמין עדיין בשתי מדינות לשני עמים? אני בחיים לא האמנתי בשתי מדינות לשני עמים. אוקיי, בוא, ספר, יאללה, let's go, הנה. ידעתי שאני צריכה לשאול אותך. דווקא זו שאלה הרבה עד עכשיו. תראי, אני... את הסדיר שלי, לפחות את התקופה שכזה הייתי בקו וזה, ותחנתי שמירות וכל מיני דברים כאלה, את הזמן אני העברתי עם פינקס, שבו ניסיתי לסרטט את המפה של ארץ ישראל, ולראות איך לחלק אותה בצורה שהיא viable, שכאילו שהיא חיונית לשני הצדדים. לא הצלחתי. אני חושב שאנחנו נמצאים במין מצב כזה, כמו משפט שלמה, של שתי אמהות שבאות עם תינוק ואומרות, כל אחת זה התינוק שלי, ואז מה שהוא מציע זה, אוקיי, תחתכו את התינוק ותתחלקו בו. ואז אמא אחת אומרת, טוב, יאללה, בואי נחתוך. האמא השנייה אומרת, אין סיכוי, תקחי את התינוק. זאת האמא האמיתית, זאת שלא מוכנה לחתוך את התינוק. ואני חושב ש... אבל גם הם לא מוכנים לחתוך את התינוק. נכון, ואנחנו צריכים להבין את זה. אני חושב שככל שנבין את זה יותר מהר, נתקדם בצורה יותר טובה. למה? להסכם כלשהו, או לפחות להבנות. אני לא מתיימר להגיד, מדינה אחת וזה הפתרון היחיד, או יאללה בואו נספח הכל. לא, אני לא יודע מה הפתרון באמת. אבל השיח שאני מנהל עם חבר'ה גם יהודים וגם פלסטינים, זה שיח ששולל את הרעיון של שתי המדינות. למה? כי ניסינו, וזה לא עבד. ראינו מה אוסלו הביאה אלינו, ראינו מה ההתנתקות הביאה אלינו, ובסופו של דבר, איך תעשי פה שתי מדינות? איפה תהיה החלוקה? את מי זה ישרת בדיוק? מה יקרה פה ברגע שיהיו שתי מדינות? מה יקרה עכשיו עם סבבה? נגיד, יהודה ושומרון, או לפחות חלקים מהם, ילכו להנהגה פלסטינית עצמאית, למדינה פלסטינית עצמאית, וגם אם המדינה תהיה מפורזת, מה אם פתאום חמאס או הג'יהאד האיסלאמי עולים לשלטון שם, ואנחנו כבר, אנחנו רואים. כן. זה לא אם, זה קרה. זה קרה, וגם ביהודה ושומרון, לא רק בעזה, גם ביהודה ושומרון, התמיכה בחמאס גבוהה פי כמה וכמה. בגלל זה אין בחירות. בפתח, בדיוק. אז אני לא מוכן להסתכן בזה ש... כמה קילומטר מפה תהיה ישות חמאסית. וגם אני מאוד מאוד מאמין ששלום לא מגיע דרך הפרדה. מה הפרדה תעזור? הפרדה לא תביא שלום. היא אולי יכולה להביא ביטחון אם אנחנו עושים את זה בצורה נכונה, אבל שלום היא ממש ממש לא תביא. יש לך הרבה חברים מהרבה מדינות ערביות שאני רואה אתה הרבה בדובאי וכזה. הם מסכימים? הם גם רואים את זה ככה? וגם אני אשאל עוד משהו, אתה מצפה גם שמהם יבוא גם הפתרון? זאת אומרת, הם חייבים להיות שותפים לדבר הזה? אני חושב שלא. אני חושב, לא באופן ישיר לפחות. רגע, לגבי השאלה הראשונה, רוב האנשים, באופן מפתיע, לא אכפת להם. גם בעולם הערבי, לפחות החבר'ה שאני מדבר איתם ופגשתי אותם באיחוד האמירויות ובמרוקו, זה ככה רוב החברים מהעולם הערבי המוסלמי, רוב החברים שלי משם, והם חושבים על מה טוב אולי לשני הצדדים, הם כזה אומרים, אנחנו לא יודעים לפתור לכם את הבעיות, אבל אנחנו כן רוצים בטובם גם של הישראלים וגם של הפלסטינים, אומרים, אנחנו כן אכפת לנו מהפלסטינים, הם מאוד מתעקשים להגיד את זה. מפה ועד לתת לנו פתרון, הם לא יודעים. ואני גם לא חושב שהם צריכים להיות חלק באופן ישיר מהפתרון הזה. באופן עקיף, אני כן חושב שככל שישראל תקדם יותר ויותר קשרים עם העולם הערבי, בין אם זה נורמליזציה, בין אם זה קשרים כלכליים, מתחת לשולחן, מעל השולחן, אז אולי הלחץ שיהיה עלינו, יפחת, והלחץ על הפלסטינים יגבר כן להתאים את עצמם למגמות שקורות פה באזור. אבל בסופו של דבר, בסופו של יום, הפתרון צריך להגיע מאיתנו, מהישראלים, האזרחים ומהפלסטינים שרוצים בכך. יש פלסטינים שלא רוצים בכך, לא יודע, הרוב, המיעוט, לא יודע, זה פחות מעניין אותי.
אבל יש פלסטינים שמוכנים לקשור את גורלם בגורלו של עם ישראל או של מדינת ישראל, רוצים לחיות בשלום, רוצים להתפרנס בכבוד. אני באופן אישי עבדתי עם המון פלסטינים מהשטחים שבאים לפה לארץ לעבוד, ואומרים, לא מעניינת אותנו הפוליטיקה, לא מעניין אותנו הרשות הפלסטינית או חמאס או זה, אנחנו רוצים לחיות פה בכבוד, ישראל נותנת לנו לחיות בכבוד, דרך העבודה. וזה האנשים שאנחנו צריכים להתמקד בהם. אני חושב גם שמאוד חשוב לא להתעלם מהפן הדתי של הסכסוך הזה, ודווקא מתוך המקום של הדת, של האמונה באלוהים, של האמונה ב... אני לא יודע מה, לבוא ולנסות לפתוח דלת. כי הרבה פעמים, דווקא למתנחלים הקיצוניים ולפלסטינים שחיים יותר קרובים אחד לשני, יש יותר במשותף מאשר לפלסטינים וחילוני, יהודי חילוני שגר ב... לא יודע, מרכז הארץ. אני אפילו ראיתי טענה כזאת ברשת, שכאילו ישראל טוענת שהיא מדינה יהודית, והיא אפילו לא יהודית, כי... כולם שם חילוניים, זאת אומרת, גם על זה יש למה להתלונן. וזה בדיוק, זה חוזר למה שאני אמרתי, שהם לא יודעים מי אנחנו. אנחנו לא יכולים לצפות מאנשים, אז ביטל ששונאים אותנו ומפיצים את השקרים האלה. אלה ששומעים את השקרים האלה, ומאמינים להם, ואומרים, טוב, יהדות זה רק דת. כן, בדיוק. אז או שישראל היא מדינה דתית קיצונית, או שהם טוענים, שאנחנו טוענים להיות דתיים או יהודים, אבל היהודים האמיתיים זה הנטורי קארטה. כן. אז זה כאילו, זה תמיד, זה נע בין השניים האלה, וזה, שוב, זה חוזר לעניין הזה. הם לא מכירים אותנו, הם לא יודעים מי זה העם היהודי ומה זה. הם לא יודעים שאתה יכול להיות יהודי וחילוני לחלוטין, ולא לאכול כשר, או יהודי שהוא גם דתי. הם לא יודעים שאני יכול לעשות קידוש, ואז לצאת אחרי קידוש לאיזה בר עם חברים. כן. הם לא מבינים את הניואנסים האלה. כן. וזה מפתח בשיח של המאבק באנטישמיות. קודם כל, לספר את הסיפור שלנו. כי אם אנחנו לא נספר את הסיפור שלנו, מישהו אחר יספר אותו בשבילנו, ולרוב זה אנשים ש... בוא נגיד, האינטרס שלנו... They don't have our best interests. אין לנו... הם לא לא רוצים לטובתנו, כן. אני כל כך שמחה שבאת, כי מה שהרגע אמרת, כאילו המשפט הזה, זה בדיוק מה שאני מעבירה בכל ההרצאות שלי. זה בדיוק זה, זה אני תמיד בסוף אומרת, אם יש דבר אחד שאני רוצה שתזכרו מההרצאה, זה שאנחנו לא צריכים להתעסק בכל הזמן להגיד, זה שקר, זה לא נכון, זה לא נכון, אנחנו צריכים לחזק את הסיפור שלנו, כי אפילו אנחנו כבר לא זוכרים את הסיפור. נכון, וואו, זאת הבעיה הכי גדולה. בדיוק, אז אני, איזה כיף, לא סתם אני אוהבת אותך, אתה רואה? לא סתם אני עוקבת אחרי התוכן שלך, ואני ממליצה לכולם, כל מי שכאן מזין או רואה ביוטיוב, נשאיר את הפרטים, גם לאדיאל, באינסטגרם זה אדיאל כהן פשוט? אדיאל of Israel, בכל הפלטפורמות, אינסטגרם, טוויטר. אדיאל of Israel, תחפשו אותו בכל מקום, אתם לא תצטערו, אם אתם אוהבים את התוכן שלי, בטוח תאהבו את התוכן שלו. תודה. תודה רבה, שיהיה שבוע טוב לכולם.